פה לשיחת בירור, אתם מבינים את זה? מה? אני ממש מודאגת. מה? מה ראיתי ומה שמעתי? פורצים למעבדה ברשות. היי, נו. יאללה, נו. אתה לא מקשיב לי בכלל. והימורים? שמעתי הימורים? אתם מתעסקים בהימורים? מה זה? שולי, מה לך? קלרה, מה נעשה איתם? מחזור תדבר, סיימנו, יש פלו במקלט. ברוך השם! סוף סוף, יאללה. אני באולין אני. ביי גולן, ביי. שבי שתקר, אני סיימתי ואתה נשאר, בלעדיי אין שום דבר. שבי שתקר, אני סיימתי ואתה נשאר, 12 שנים אני לא קולט שאני כבר מסיים י"ב. שנה שלמה שאני רק מביז בבוקר, כי בלילות אני רק עסוק בפוקר. אתמול הייתי במסיבה שלה ביוקר, וכמובן שכבר אין לי כלום בלוקר. אני בוחר רק לחיות את ההווה, במקום ללמוד כל הלילה בקפה, וכמובן שנגמר המלווה. שביס קטן, תקוות תשתחווה. למדים תלי מעל הראש, כולם חפרו שצריך לחרוש, שנה שלמה אני חושב לפרוש, עוזב אותך בית ספר, תבוא לחוף של מוש. שביס יקר, אני סיימתי ואתה נשאר, בלעדיי אין שום דבר. שביס יקר, אני סיימתי ואתה נשאר, 12 שנים אני לא קולט שאני כבר מסיים י"ב. במקום ללמוד כולנו כל היום עובדים, מסוף י"א אנחנו לא לומדים, בכל מבחן חצי שכבה מעתיקים, והטלפון של אמיר כבר לא בשירותים. מפסיד בווינר וזה כבר לא עניין, 1.5 מלן במניין, באזרחות אמרו לי חופש הקניין, מהווייבים שלנו הרכז בנה בניין. המקפיצים כל היום רק מהמרים, הרוב צעיר אבל יש פה גם 60, בנות הכי יפות מכל האזורים, מחזור תדבר, מחזור של פעם בחיים. שביס יקר, אני סיימתי ואתה נשאר, בלעדיי אין שום דבר. שביס יקר, אני סיימתי ואתה נשאר, 12 שנים אני לא קולט שאני כבר מסיים י"ב. סיימנו י"ב, מה זה אומר?